נתחיל. ערב טוב, כמה מילים לפני שנתחיל במופע. אז אני קודם כל ערב טוב לכולם. דורון אוזן, ראש העירייה, שהצטרף אלינו, דפנה קרמי-שבורי, מנהלת האגף, הורים יקרים, חניכים, וקהל נכבד, אני לא אכביד במילים, רק כמה שורות קטנות ככה שאתמול בלילה ברוב התרגשות שלא הצלחתי להירדם כתבתי. המופע לשיר איתך, יותר נכון לשיר איתכם, להקת הנחלה, זה כבר משהו חזק, איתן ומושרש אצלנו במרכז הנוער. לא רואים. כבר 3 שנים שאני שומעת אתכם שרים ככה, ואני אוהבת להיכנס ולהפריע לכם שוב ושוב, ולהפריע בעיקר לעומר, שמעיר לכם כל הזמן שההרמוניה שלכם לא מושלמת, שאתם צריכים להשקיע קצת יותר. מאיר באלף, וכמובן מאיר באלף, ואני כמובן צוחקת עליו בעיקר. איפשהו השנה באמת, אני מדברת בעיקר אליהם, כן? התבגרתם והייתם הרבה יותר מדהימים ממה שאתם. זה בגלל אולי הניסיון שרכשתם, ולדעת לעלות מחזמר שנה אחר שנה. זר לא באמת יבין את זה, אבל עבדתם כל כך הרבה, למדתם, התאמצתם, שיעורי פיתוח הקול, פיתוח השמיעה, שנתן לכם להבין באמת מהי מוזיקה. השנה הצטרפו אלינו גם 6 רקדנים מוכשרים מאוד, שהביאו נפח ותרומה ענקית למופע. מרכז הנוער הנחלה הוא באמת מקום בו כל אחד ואחת יכול למצוא את עצמו. זכינו כמו כל שנה לתגבורת מצוינת מתנועת תרבות, שתמיד שואפים להביא את הנוער קדימה. וכמובן אני רוצה להודות בקצרה לדורון אוזן, לדפנה קרמי-שבורי, לאתי מרסינו, שהביאו לכך שכל שנה יהיה לנו מופע סיום מדהים, וכמובן לעומר טל. המאמן, הבמאי, הכותב, אחד המוכשרים שיש לנו, אוהבת אותך. והנה דורון יגיע לנאום לנו. אז אני מזמינה את דורון לשאת כמה דברים. תודה רבה. נו. הוא מתעכב. רגע.